ברוכים הבאים למספרה המבולבלת של יובל. היום אנחנו הולכים להפתיע המון המון ילדים וילדות חמודים וחמודות. קדימה, זה קורה! שלום, פה בבקשה. בוא נשים את זה פה. תחזיק לי את זה בבקשה. תחזיק, שמור לי את זה. שמור לי את זה. מה זה זה, הדבר הזה? נשיקה. נשיקה? כן. מה, ככה נשיקה? מה קרה לחדם? תחזיק את זה רגע בבקשה. למה צריך מטריה? בשביל הגשם, שלא ירטיב אותך יותר מדי. נוריד ככה, זה בסדר? ככה נוריד פה? לא, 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 לא. מי מכין את האוכל בבית? אמא. מה אבא עושה? כלום. ישן, כל הכבוד. אתה רואה איזה עננים? תקל טוב, תראה. לא, בלי שפם. אתה רואה טלוויזיה? כן. מה אתה רואה? התיובל המולבן. אה, זה חמוד הוא. היית רוצה פעם לפגוש אותו? כן. באמת? כן. ימני מאוד. ספרי עד חמש. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, וחמש. שלוש, ארבע, וחמש. שקשוקה. זאת הייתה הפתעה. זה הכי גדולה שיכול להיות, לא? אולי תביא לי קצת מהשיער שלך, מה אתה אומר? היא אוהבת אותו מאוד. פגשתי ברמות. וזה לאימא, מתנה. אחת, שתיים, תשע. ביי ביי. לראות את החיוכים, את הצחוק, את השמחה של הילדים, מחזיר אותי חזרה למקור, מזכיר לי שזאת כל התכלית. איזה כיף לי.